אבא יקר, היום אתה חוגג 60. זהו גיל מיוחד. 60 שנה מלאות בחוויות, רגשות, סיפורים וזיכרונות. לכבוד זה ליקטנו ואספנו תמונות. לפני שנתחיל, רצינו לברך אותך על היותך מי שאתה בשבילנו. אתה אבא מיוחד ואוהב, עם נתינה אינסופית מכל הלב. אוהבים ומתגעגעים אליך כל הזמן. עכשיו, בלי שנוסיף יותר מדי, בוא נצפה ונתרגש ביחד. תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. לא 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 לא, שתישאר צעיר לנצח. מה שלומך? הרבה מזל טוב למלות לך חורפים, אי רצון שתזכה עד 120, כ-20, לשמחה, באהבה, אוהבים אותך כמובן, אני, זה אבא, הילדים כולם, כל הישועות עכשיו. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג או תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות, שנה תחלוף. אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממך. אדון דיוויד, מוכל טוב, 120 או כמה שאתה רוצה. בגיל הזה כמו שאוכל לנוח, כולנו יבוא לבקר אותך לשתי קפה וזהו, מזל טוב, ביי. זה הרגע, הנה בשעה, מה תביט הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. קודם כל, 120, גיל 60, זה שאתה נראה כמו בן 30, זה כבר טוב, הרבה בריאות, הרבה נחת, שתזכה רק לאושר, ומי ייתן ו... איך אומרים, תהיה מבסוט, ונחזור להיות חברים כמו שהיינו. מזל טוב, 120, ורק בריאות. דוד, מזל טוב, הרבה בריאות, שתהיה שמח, מאושר. גיל 60 זה גיל יפה, חצי הדרך. אז אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתהנה מהילדים, שיהיו לך הרבה נכדים, שיתגשמו כל משאלותיך, ושתזכה להרבה בריאות טובה מכל משפחת עזרא. אמן. את הנשמה ואת הלב לתת, לתת כשאתה אוהב. ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל,
עוד תלמד לתת לתת לגלות סודות בסתר להתיר את צווח הקשר Happy birthday, Don Abby! דוד, אח שלי היקר, יום הולדת שמח, אתה בן 60, זה הזמן לברך אותך בברכה, בהצלחה, בבריאות, בפרנסה טובה, אמן. בנחת מהמשפחה שהקדוש ברוך הוא ימלא, כל משאלות לבך לטובה. אתה אח מקסים, דוד אהוב ואוהב, תמשיך להיות ככה, יש בך הרבה הרבה דברים שמזכירים לנו את אבא שלנו. ואני רוצה לאחל לך שהכל יהיה בעזרת השם בשפע, בברכה והצלחה בחיים שלך. מזל טוב אחי יקר. מזל טוב אחי היקר, שיהיה לך שנים טובות, נעימות, בריאות, שתראה בנחת מהילדים. אמן. נזכה בעזרת השם לחגוג איתם בשמחות שלהם, שיזכה אסי להתחתן בעזרת השם השנה. אמן. עוד נכדים. עוד נכדים, נכדות. כן יוסיף עליכם כהנה וכהנה, ימלא כל משאלות לבך לטובה אחי יקר, אוהבים אותך מאוד. נשיקות מלוס אנג'לס, רחוק מהארץ אבל קרוב בלב. ביי, אוהב אותך אחי יקר. מזל טוב דוד, מתגעגעים אליך. ומולדת שמח. תודה. Happy birthday! וגם אליה רוצה להגיד? אליה. Have a good day, and I'm love a tree. And say happy birthday to David. And happy birthday, Miss David. Yeah! We love you! Bye! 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 Bye-bye! לתת כשאתה אוהב עוד תלמד לתת לתת לראות בתוך הנפילה שיש מקום למחילה תמיד אפשר שוב להתחיל דוד אחי יקר, מזל טוב, מזל טוב. השם יתברך יאריך ימיך בטוב, שיתך בימים, חוץ ימים ושנים טובות, וערב נחת וקדושה מכל יוצאיך לצאיך, תו לאות מלך המשיח עין בעין בשוב השם ציון במהרה בימינו, אמן. דוד, מזל טוב, השם ישמור אותך, יהיה לך כל הישועות, ברכה והצלחה, כל הישועות, ביי. מזל טוב, עד 120, נאחל לך את הכל הטוב שבחיים, בריאות, פרנסה טובה, עושר, שמחה, שיהיה לך הרבה מזל וברכה. אוהב אותך, חולה עליך. השם מלך, השם מלך, השם מלך.
ברדי דוד דוד, שתהיה לך שנה טובה ויום הולדת טוב והכל יהיה טוב בשבילך. חג שמח. דוד, המון מזל טוב, שמענו שאתה חוגג יום הולדת 60, אנחנו שמחות מאוד שיש לנו הזדמנות לאחל לך. מה נאחל לך? נאחל לך קודם כל שתישאר בדיוק כמו שאתה, נפלא, טוב לב, חם, אבא נהדר, סבא מושלם, דוד מפנק לאלה ולנו, שתמיד תצליח בכל דבר שאתה עושה, תהיה בריא, מאושר, מסופק, תמיד תמיד תהיה מוקף באהבה, בחברים, במשפחה. זהו, אנחנו מתגעגעים, מקווים שאתה חוגג כמו שצריך, וכמובן כל האיחולים הם גם משלומי שלא נמצא פה כרגע, אבל מוסר את אהבתו. נשיקות, המון מזל טוב. מודה אני כל בוקר שהחזרת את נשמתי, מודה אני על בגד שנחת על גופי, שלא יהיה לי כעת השומר. יום הולדת שמח, המון המון מזל טוב ליום הולדתך, מאחלת לך אושר, בריאות, שתמצא את האחת בעזרת השם, עוד נכדים, ושניפגש ותבוא לבקר. ביי, אוהבת. על אין ספור חיוכיי מודה אני, על כל כישרונותיי ועל כל שיריי, את כולם אקדיש לך, דע לך, דע לך שמודה אני לך. אצעק לך אדיר שמך, אליך אקרא יה לך חיי, לך ליבי ותודתי, אליך אקרא יה, אליך אקרא יה. אוהבים אותך מאוד, זק ואני מסכים לך, מסכים לך, אני מחכה לך את כל הטוב שבעולם, עד 120, שיקור. בשעות הקטנות של הלילה, מסתכל ובוהה בך שעות, החלפו להן כמה שנים, מחייך ויורדות לדמעות. החיבוק המושלם של Just don't need this to come.
טוב סבא דוד. רציתי לאחל לך הרבה בריאות, הצלחה, שמחת חיים ורק טוב. ויאללה תבוא לבקר, אנחנו מחכים לך כבר, תבוא. חולה עליך. דוד היקר שלנו, המון המון מזל טוב, עם הולדת שמח, עד 120, הרבה הרבה בריאות, כי זה הכי חשוב, אושר, אושר, הצלחה, ומלא, מלא, מלא, מלא טיולים שתבואו לבקר אותנו, כי אנחנו מתגעגעים. נשיקות. היי דוד. היי דוד. Welcome. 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 Welcome to the club, האקסקלוסיבי. עד 120, אתה באמצע הדרך, יש לך עוד הרבה הרבה שנים לפניך, אתה נראה לא יותר מ-50, יום אחד לא יותר מ-50, הרבה בריאות. הרבה בריאות ואושר עד 120. תמשיך להיות צעיר בגוף ובנפש, אוהבים אותך. דוד היקר, מזל טוב, מזל טוב, בהגיעך לגיל 60, דוד, הדוד הכי הכי אהוב בעולם. תשמע, אתה רק בחצי, אתה יודע, יש לך עוד חצי עכשיו בעזרת השם עד 120 שנה. מאחל לך בעזרת השם בבריאות, בשמחה, בנחת, מהנכדיו, בעזרת השם שתזכה לעוד נכדים, בעזרת השם בחתונה של אסי, ושתזכה למצוא בת זוג מתאימה, ושיהיה לך הכי טוב בעולם, וכל הזמן תהיה שמח, ויהיה לך שפע של פרנסה, ושפע של שמחה, ושפע של בריאות, עד 120 שנה, ואוהבים אותך, דוד דוד, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. יקר, מאחלים לך המון מזל טוב, לרגל הגיעך לגיל 60, שיהיה לך רק אושר, שמחה, נחת, בעזרת השם, הצלחה בכל מעשי ידיך, אוהבים אותך המון המון, מאחלים, כמו שחי, לא אתם, אושר דוד, נחמן, אור יעקב ואלי. מזל טוב דוד! דוד, מזל טוב! רק תפילה אשא, או כלי, כלי, שהשמש תעבור עליי, ותראה לי שוב את מישור. Oh, Kelly, Kelly, רק תפילה אשא, שהשמש תעבור. מזל טוב, מזל טוב, ג'אז'ה, עד 120, שימלאו כל משאלות לבך לטובה, עם הרבה הצלחה, פרנסה טובה, שפע, שבעזרת השם תרווה הרבה נחת מכל יוצאיך לצאיך, ובעזרת השם ש... תצליח ותמצא את הבת זוג האמיתית בשבילך, שתזדקנו ביחד, ככה תהיו שני שרתים וכלים, ושכל השפע הטוב יחול עליך, בעזרת השם נשמע אך ורק בשורות טובות, וככה אתה לא נראה בן 60. ברוך השם, ברוך השם שתמשיך להיות צעיר כמו שאתה, ותצליח. מזל טוב, דוד דוד. דוד, מזל טוב, מזל טוב. אני מאחלת לך המון בריאות, הצלחה, פרנסה טובה, נחת מהילדים, אושר, שמחה, ורק טוב.
מה מצב אותו דוד, מזל טוב, מזל טוב, יום הולדתך ה-60, מאחלים להצליח ולהכיר לך וכל המשפחה שלנו, מזל טוב עד 120. היי דוד דוד, רציתי לאחל לך מזל טוב על יום הולדתך, שיהיה לך בריאות, הצלחה, עושר, עושר, נחת מהילדים, כמובן מהנכדים, ומאלה הקרובים לבוא, בעזרת השם. כן, ונראה אותך ו... דוד, שיהיה הרבה מזל טוב, ברכה, הצלחה, בריאות, עושר ועושר, נחת מהילדים, נכדים, תצליח בכל מעשה ידיך. דוד היקר, המון המון מזל טוב ליום הולדתך, אני מאחל לך הרבה שנים של הצלחה, בריאות, עושר ועושר. מה אני רוצה לאחל לך עוד? שתמשיך להיות דוד פצצה וגבר ונשלם כמו שאתה. אוהב אותך המון המון, תודה רבה על הכל, הטעם של הדג, הדג הנורווגי, הסלמון, עם החרדל דיז'ון, עדיין נמצא לי בפה. תודה רבה. דוד דוד היקר, רק רציתי לאחל לך מזל טוב, עד 120, בריאות, שמחה, נחת, והמון הצלחה בעסק בעזרת השם שתצליח. אוהב אותך, יונתן, האחיה. דוד דוד היקר שלנו, מזל טוב, עד 120, יום הולדת 60 שמח. אנחנו מאחלים לך אושר, נחת, בריאות, שמחה, כל הדברים הטובים של החיים. וסחתן לקרינה להפקה. ואוהבים אותך. מתגעגעים? ג'אז'ה, דוד דוד. דודי היקר, המון המון מזל טוב, עד 120. גיל 60 זה לא סתם גיל, תזכור את זה. המון המון בריאות, עושר, אהבה, פרנסה בשפע. כל מה שאני מאחל לעצמי, אני מאחל לך פי 10. ילד שמח, אוהב אותך מכל משפחת קיס. ילד של אבא, על מה אתה חולם? מה בוער לך בלב? וכמה טוב שבאת, ביחד זה שלם. בעיניים שרואות הכל, אין שום דבר כואב. שנים זולגות כמו מים, ישר לשום מקום. לרוץ רחוק, להיות קרוב. יום הופך ללילה, ולילה שוב ליום. עכשיו תורי, אבא. אבא שלי, רציתי לאחל לך מזל טוב. רציתי להגיד לך שאני אוהב אותך, אם אני לא אומר לך את זה מספיק, שתדע שאין בן אדם בעולם שאני אוהב יותר ממך. אתה אבא מושלם. אתה היית שם האמא בשבילי, היית שם אבא בשבילי. אני מתרגש קצת, כמו כולם. אני מאחל לך בריאות. מספר אחד, אהבה, פרנסה. חוץ מזה, הדבר הכי טוב שאני יכול לאחל לך זה שתישאר בדיוק כמו שאתה. כי אין דברים כמוך. אתה אבא מושלם, אתה בן אדם מושלם. אני אוהב אותך. אם אני לא בקשר, זה לא משנה, אתה תמיד איתי. אז תנגב את הדמעות, כי אני יודע שרוב הסיכויים אתה בוכה בסרטון הזה שהכנו לך. שתדע שיש לך שתי ילדים שמאוד גאים בך ומאוד אוהבים אותך. נכדה מושלמת, בעזרת השם נביא לך עוד, גם אני וגם קרים. זהו אבא, זה היום שלך, תהנה, תדע שאתה אהוב. לוי. מה אני ומי? קדימה והלאה, הכל נמצא בך. וכל יום חדש הוא הבטחה. בעולם הזה יש צער, כמו שיש שמחה. תן לאהבה שלך להוביל אותך. כי זמן לא עוצר, הוא אף נשרף מסך עשן. היה לאילן, תפוס ירח שוט על ענן. כי זה הזמן שלך. שתיים לפנות בוקר, אני וקרין עדיין יושבים פה. אנחנו מסודרים את הסרט, עורכים את הסרט. קרין שמה הרבה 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 מחשבה על כל שיר. העורך כמובן זה אני, היוצרת זאת אי. וזהו, אנחנו ממש אוהבים אותך, ותהנה מההמשך של הסרט. אוהבים אותך. מזל טוב דוד דוד, ביום הולדת שמח, אני אוהבת אותך. מזל טוב
דוד, מאחלת לך הרבה הרבה מזל טוב, אוהבת אותך עד 120, באמת שאתה הדוד הכי יקר לי ואני אוהבת אותך. כששאלו את פועדוב איך מעייתים אהבה, אז הוא אמר שאהבה לא מעייתים, אהבה מרגישים. ואני מאחלת לך איש יקר, שהלב שלך יהיה מלא באהבה. אהבה אמיתית, אהבה נקייה, אהבה שמחה, אהבה שמרגשת, אהבה שמענה. שהידיים שלך יהיו מלאות בפרנסה טובה, שתמיד תהיה מוקף באנשים שאוהבים, באהובים, בילדים שלך, בנכדה המהממת שלך. ושהידיים שלך יהיו מלאות בפרנסה טובה, בשפע, בברכה, ואושר אמיתי. אז מה כדאי שתגיד עכשיו? דודו, תגיד חיובי דודו, נו, לא נעים, לא נעים. דודוש, מה קורה גבר? אז ביקשו ממני לעשות לך ככה סרטון לכבוד היום הולדת. אז קודם כל לא ידעתי שאתה בן 44, זאת הפתעה, ולא פלא שעם הרי שלך מצאת לך בת זוג שקוראים לי ירדנה, ויאללה כבר תציע לה נישואים, זה קודם כל נפתח מזה. יאללה, מצאת את האחת, סגור את הבסטה. אני רוצה לאחל לך קודם כל בריאות, ושתקבל ככה הרבה סבלנות והרבה הרבה לשנה החדשה, אני מתרגשת, לשנה החדשה ככה שתיקח פחות דברים ללב, כי בן אדם כמוך יש רק אחד, ואתה איש ענק עם נתינה מטורפת, ואני מעריכה כל דקה לצדך, למדתי ממך המון המון, אתה בלב שלי תמיד תישאר שותף שלי. זוגיות מטורפת עם ירדנה, בהחלט אישה מדהימה, ומגיע לך את כל הטוב שיש בעולם הזה. שתהנה מהנכדה המקסימה שלך ומהילדים שלך, ובעזרת השם שרק תעלה ותצליח. ואני שולח לך מכאן חיבוק ענק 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 ענק, וזהו, וחיבוק אמיתי זה ברגע שאני אראה אותך ככה ב-26 לראשון, תקבל ככה איזה חיבוק טוב טוב, וזהו. אז זאת הברכה ממני, ושתמשיך להיות מי שאתה, זה הכי חשוב. זה עד יום שישי, נשם את האוויר, האור והצל משחקים שוב תופסת. השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת. והריח הזה ששורט לי את הלב, מתגנב, מתגנב, לפתח דלתות. אל אושר קטן, אל אותו שישן, שעובר אצלנו במשך דור. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Santa Shabbati. Happy birthday to you. מאחלת לך אושר, בריאות, אהבה ושמחה, שיהיה לך חיים טובים, ארוכים, ויהיה לך עוד עוד ועוד ועוד חיים, ושאף פעם אף פעם אף פעם לא יקרה לך עוד אקסלנס, ושתרגיש טוב כל הזמן ותהיה לך אהבה טובה. בן כמה הוא? אתה בן 60. וואי, מה הוא? צעיר? אתה לא צעיר, אתה גרמפה. אתה גרמפה. מה אתה רוצה להגיד לו? ביי ביי. מתנות קטנות שהוא שלח לי, מתנות קטנות, בסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות שהוא שלח, כמו הכוח לקבל
שסורט לי את הלב מתגנב מתגנב ופותח דלתות אלו שקטן אל אותו שישן שעובר אצלנו במשך דורות מתנות קטנות שהוא שלח אבא היקר והחתיך שלי, אחרי הרבה ניסיונות כושלים להקליט לך ברכה ליום הולדת שנגמרות בבכי ודמעות מרוב התרגשות, מאוד מרגש אותי לאחל לאבא שלי שהיום הוא בן 60, מזל טוב ליום הולדתו. אני רחוקה ממך וזה קשה כי הייתי רוצה לחגוג איתך אבל אני יודעת שאתה בידיים טובות והכוונה היא שאתה עם ירדנה וזה נותן לי אושר ושלווה ונחת. אני רוצה להודות לך על מי שאתה ומה שאתה בשבילי. אני מרגישה שזכיתי בך, אני גאה להיות הבת שלך, אני גאה שאתה אבא שלי. אתה בן אדם שכל כולו לב, כל מי שמכיר אותך לא צריך יותר מדקה אחת או שתיים כדי לדעת מי אתה ולהבין את זה ולראות את זה. אתה בן אדם עם נתינה אינסופית, אהבה אינסופית. אתה בן אדם שדואג ונותן מעצמו. אתה בן אדם עם חוכמה, אתה בן אדם עם הרבה ידע. תמיד אני אומרת שאבא שלי יודע הכל, כי אתה באמת יודע הכל. אתה בן אדם שאני יכולה להקשיב לו, מספר סיפורים שעות. אתה בן מרתק ומעניין, וכיף לי, כיף לי שזכיתי. ובהזדמנות זאת אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב, בראש ובראשונה, שתמיד תהיה בריא וחזק, כי זה מה שאתה בשבילי. אתה אבא הבריא והחזק שלי, ואני צריכה אותך בריא כל החיים. אז רק בריאות, אושר, הרבה הרבה אושר, שכל בוקר תקום עם סיבה לחייך, שתמיד תהיה מאושר ומוקף באנשים שאוהבים אותך, חברי אמת, כי לא מגיע לך פחות מזה, אתה בן אדם שנותן את כל כולו, וזה מה שמגיע לך בחזרה. אני מאחלת לך שתצליח בעסק שלך, ושהוא יסגשג ויפרח, וכמובן בזוגיות החדשה שאתה לימדת אותי שכל הקווה לטובה וכנראה שדברים טובים לוקח להם זמן להגיע. אז אני שמחה שבגיל 60 מצאת את החצי השני שלך. אז שיהיה לך הרבה הרבה הצלחה בזוגיות הזאת ושהיא רק תפרח ותצמח ותמיד יהיו מאושרים ביחד, מלאים באהבה והרבה הבנה. וזהו, אני אוהבת אותך, אתה מאוד מאוד חסר לי. ומקווה לחגוג איתך עוד הרבה ימי הולדת ביחד. מזל טוב אבא שלי. מי לצידי הולך לו לאורך המסע עם כל חלום עם כל מבט אבא מי יתקו לי יותר בחום שלא נגמר אהבה מדאגה אבא אל תחבק אותי ותראה מי יקר מכולם אל תשתנה לי אל תלך לי לעולם של חרטה בנשמתו אליי קרובה אבא יקר אף פעם לא נשבע אף פעם לא טועה
תשתנה לי, אל תלך לי לעולם. אילן, מה את עושה? אני מנקה את הכלים. אוקיי. היי, אתה יודע מה חשבתי? מה? חשבתי לעשות מסיבה לסבא דוד. יאללה בואי, רעיון טוב. אני מקווה שנהנת. ביי ביי.